אמיר ירון. שלום רינה. מה שלומך? שלום לנגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון. שלום רינה. מה שלומך? שלומי טוב. הערכה הרווחת אומרת שכלכלת ישראל צלחה יפה את שנת הקורונה, ובכל זאת אנחנו עם גרעון, נקרא לו ענק, נקרא לו עצום. אנחנו כמעט שנתיים בלי תקציב, בלי חוק הסדרים, זה לא אידיאלי למשק כלשהו, בטח לא שלנו. אז מה זה אומר? קודם כל נכון, אנחנו יוצאים מהאירוע הזה באופן יפה. המשק הישראלי התכווץ ב-2.5%, שזה התכווצות יחסית קטנה ביחס לשאר המדינות בעולם. אנחנו רואים התאוששות גדולה, אנשים צורכים, אנחנו רואים את כרטיסי האשראי פועלים. ודרך אגב, נכנסנו לאירוע הזה בצורה יפה. המשק צמח, מאזן התשלומים, היצוא היה יותר גדול מהיבוא, היה פה שוק תעסוקה מאוד טוב, שיעור תעסוקה והבטלה נמוכים. היה גם משהו מאוד חשוב, כמו שלכל משק בית יש חוב ביחס להכנסה, זה פרמטר מאוד חשוב, לישראל היה יחס חוב תוצר נמוך, שהראה שיש לנו אחריות אוקיי. פיסקלית. אבל הגרעון שלנו גדל מאוד בתקופת אז, הקורונה, שילמו ושילמו ושילמו. זה נכון. לא תמיד בצורה הגיונית, אבל שילמו. זה חשוב להבין שזוהי בדיוק התקופה שבה ממשלה צריכה לבוא לסייע. אחד התובנות שאני חושב שאני הבאתי, בנק ישראל ועוד אחרים, מיד בתחילת האירוע הזה, שזה אירוע שונה מ-2008 שהיה המשבר הפיננסי או משברים אחרים, פה היה צריך באמת לשחרר ולתת סיוע. היו כל מיני דברים פה ושם שאולי אפשר היה לעשות יותר יעיל, אבל בגדול, אם את מסתכלת על הגידול בגרעון שלנו, והגידול באותו יחס חוב תוצר שהצבעתי עליו, הם בערך באמצע הטבלה ברמה עולמית, ויחד עם זה יצאנו בצורה די יפה מהאירוע הזה. בכל זאת שני דברים לפני שנדבר על מה שצריך לעשות. בכל זאת שני דברים, הרבה עסקים נפגעו, עסקים קטנים נסגרו, שהם נפגעו העיקריים, והחל"ת שנמשך. שחבר'ה צעירים נמצאים בים במקום לעבוד. ברגע שהחל"ת ייגמר, והוא ייגמר בצורה כזו או אחרת אוטוטו, וברגע שהמענקים ייגמרו, אנחנו באמת נצטרך לראות לאן... הוא ייגמר ביוני? אנחנו צריכים להבהיר שהוא ייגמר, ושאנשים... עד גיל 43 כמו שדובר? ה-28 או 43 זאת לא הנקודה הסופר מרכזית ברמת מקרו. חשוב לסמן לאנשים שהאירוע הזה נגמר והם צריכים לחזור לשוק העבודה. זה הדבר המרכזי ביותר. סך הכל אני רוצה לחזור ולומר, אני אופטימי, המשק יוצא מהאירוע הזה בצורה די יפה, ואנחנו רוצים להמשיך לתת לו בשנה וחצי הבאות לחזור לפוטנציאל שלו ולנוע קדימה מהר ככל האפשר. מה שאתה רוצה להגיד, העובדה שלא היה תקציב נניח, ולא היה חוק הסדרים, שזה כל הרפורמות, ושעבדנו עם קופסאות, תקציב, זה לא באמת פגע? אני רוצה להסביר את הנקודה הזאת. מצד אחד, אם היה תקציב ואם לא היה תקציב, היינו צריכים את קופסאות הקורונה לסיוע. מצד שני, וברור שהפניות הניהולית באופן טבעי באירוע כמו אירוע הקורונה, היא שם, היא לטובת התופעות המיידיות שקורות בזמן הקורונה. אבל מה שהתופעה שאין תקציב, היא גורמת לכך שכל תוכניות העבודה, שאותם אנחנו צריכים כרגע לטובת המשק, לטובת הצמיחה, כל אותם בעיות שהיו לפני אירוע הקורונה, הנושא שהפריון שלנו נמוך, אנחנו יודעים שההשכלה פה בישראל לא עובדת כמו שצריך לטובת העולם הטכנולוגי המתקדם, ויש פערים מאוד גדולים. ואני ראיתי את התוכנית שאתה הצעת לשר האוצר החדש עם כניסתו לתפקיד, מה בנק ישראל מציע לעשות? בעצם בנק ישראל מציע להגדיל את הגרעון, לפחות להגדיל את הגרעון, ולפחות בשנתיים הקרובות, או בשנה וחצי הקרובות, לא להעלות מיסים. חשוב להבין, הגרעון כרגע, כמו שהצבעת עליו, הוא גבוה. הוא גבוה בין היתר בגלל על כל הוצאות הקורונה, והדבר הזה ירד באופן טבעי ברגע שההוצאות האלה ייפסקו. מה שאנחנו שמים דגש עליו, זה מצד אחד בתקציב 21 ו-22, שמאוד מאוד חשוב לבצע אותו, כן? אנחנו רוצים שלא ייגעו במיסים כדי לתת למשק לצאת מהר ככל האפשר מהאירוע הזה, אבל מצד שני אנחנו כולנו מבינים שיהיו פה הרבה דרישות להמון הוצאות, ופה צריך לשמור על אותו גרעון מבני, לא להעלות אותו. אז זה ל-21 ו-22. בהמשך הדרך, כשנגיע ל-23, צריך להוריד את אותו גרעון מבני טיפה, כי אחרת
פשוט ייווצרו עוד חובות. הגרעון מהקורונה לא מטריד אותך? לא מטריד אותי, הוא משהו זמני. בדיוק. אז אתה אומר, כל התוכנית שלך בעצם, להשקעות בחינוך, בתשתיות, ותכף נאמר על זה מילה, זה לגבי 2023? כשאז אתה חושב נצטרך אולי להשקיע יותר כדי להרוויח אחר כך ביותר? אני חוזר לשאלה שלך. אנחנו צריכים קודם כל להתחיל לתכנן חלק מהדברים. גם אם היה היום מלוא הכסף, את המטרו אי אפשר היה להתחיל היום. זה חלק מהזמן שהפסדנו בזה שלא היו תוכניות עבודה ולא קידמנו את הדברים האלה. לכן חלק מההוצאות, גם אם נתחיל היום כבר בתהליכים, ייצאו ב-23 ואילך. לכן אנחנו אומרים, תנו למשק לצאת בשנה וחצי הקרובות, אל תעלו מיסים, אל תעלו את הגרעון המבני. לאחר מכן, תורידו טיפה את הגרעון המבני, כי זה לא בר קיימה, ואם הממשלה הולכת להשקיע באותם תחומים שהצבעתי עליהם, השכלה, תשתיות, שאנחנו יודעים פה, כולם רואים את הפקקים, אנשים מגיעים, מבזבזים זמן, עייפים, עצבנים לעבודה. מה צריך לעשות בעניין הפקקים? אז צריך להשקיע, כמובן, בטווח הקצר, אגרות גודש, תחבורה ציבורית, בטווח היותר ארוך, אנחנו צריכים להשקיע במטרו ובעוד כבישים, גם תשתיות דיגיטציה אנחנו צריכים, כולנו רואים לפעמים האינטרנט יורד לך בכל מיני מקומות. כל הדברים האלה יחייבו השקעות בסדרי גודל של בערך 40 מיליארד ש"ח לתקופה די ארוכה. וזה יחייב העלאת מיסים. וזה אנחנו... וקיצוץ במשרדי הממשלה. אז חשוב להבין, זה מצד אחד יהיה הוצאות, מצד שני זה ייתן תשואה גבוהה בהמשך, אבל מה שאנחנו אומרים, כדי לממן את זה, אנחנו נצטרך למצוא תמהיל. אני מדבר על 23 ואילך, שמצד אחד אנחנו יכולים עוד טיפ-טיפה לעלות בחוב, אבל לא לממן את כל זה על ידי החוב, ולכן נצטרך להיות פה תמהיל שהוא חלקו מיסים. בואו נייחד כמה דקות לדיור. משבר הנדלן בישראל הוא כבר באמת כמה שנים לאחור. כל ממשלה או כל שר אוצר שבא אומר, הנה יש לי את הפתרון, ואין. איפה הבאג? באפשרת קרקעות, בזה שהמועצות המקומיות לא מאפשרות התחלות בנייה או שמעדיפים משרדים על פני מגורים. איפה בדיוק, איפה אם היית יכול לשים את הנקודה? במבחן פסיכומטרי לפעמים יש תשובה כל התשובות נכונות. שאגב, גם עכשיו, כשמתחילים לעשות כל מיני הקלות במשכנתאות, שאולי התכוונת לדבר על זה, זה עוזר בעיקר למשקיעים. הרבה פחות לרוכשי דירה פרטית. רינה, קודם כל, הבעיה היא בעיית היצע. יש לנו פה דמוגרפיה בריאה, ואנחנו מבינים את זה, וזה מביא לביקושים. הבעיה, בעיקר בתקופה האחרונה, שאנחנו צריכים התחלות בנייה של 60,000, 70,000 בשנה, לא רק שלא הגענו ל-50 שהיינו בתקופה האחרונה, אלא ההתחלות האלה נעצרו במהלך הקורונה, ואף ירדו מכך. ואני מדבר על תכנונים, אפשרות קרקע. למה אין אפשרות קרקע? אני חושב שהשרים שנכנסים יצטרכו לשנס מותניים פה, ובאמת לקדם מהר ככל האפשר את הנושא של, את כל מכלול הנושאים האלה. בנוסף, בטווח הקצת יותר ארוך, את הצבעת על זה, צריך לתמרץ בעיקר את הרשויות החזקות יותר, שעבורם אין שום תמריץ להביא עוד אנשים, כי זה מצב גרעוני עבורם. כן? הם מעדיפים משרדים על פני מגורים. ואנחנו פה צריך להיות שינוי שלם של כל תמריצי הארנונה וההסכמים בנושא הזה. ורק כשנגיע למצב שההיצע יגדל, אנחנו נראה התמתנות של המחירים. ככל שנעשה את זה יותר מהר, אנשים גם יבינו את זה ופחות ירוצו מיד לקנות. אוקיי. היחסים בין נגיד בנק ישראל לשר האוצר, זה תמיד פתח לפורענות או נגיד משהו, לא תמיד זה. איך אתה רואה את העבודה שלך מול השר החדש? שוחחנו מיד ביום ההשבעה, הייתה לנו פגישה יום אחרי זה. אני חושב שאנחנו תמיד, בנק ישראל עובד עם כל שר אוצר, אנחנו פה לסייע. בכל תקופת הקורונה עבדנו מצוין עם השר כחלון ועם שאר השרים, עם רשת הביטחון, לאחר מכן עם השר קץ, וזה התפקיד שלנו. אתה יודע, שלקראת הרעיון הזה קראתי עליך קצת, וקראתי באיזה מקום שאמרת לחברים שלך בארצות הברית, ששאלו אותך מה שלומך פה, אמרת, אני חיי כלב, כל שנה פה זה כמו 7 שנים. באמת אמרת?
תראי, הכוונה הייתה שאנחנו חיים בסרט ישראל, את יודעת, זמן מדף. אינטנסיבי. את עיתונאית, את יודעת שזמן מדף הוא מאוד קצר. הכוונה הייתה פה שבאמת הדברים רצים מאוד מהר. ואינטנסיביים, אבל כמובן אני א' מרגיש זכות מאוד גדולה ואחריות מאוד גדולה. אז אתה נהנה. אני חושב שאני במקום הנכון. תודה רבה לך, נגיד ברנט, כי ישראל פרופסור אמיר יונת, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה, רינה.